שלום, GG Masters Overlay Edition. טורניר שבא פעם בשנה. אפשר גם פריבט, אפשר גם לא. נלך על הפריבט. שחקן ללא הרבה תוצאות. מגיב בפורבט, נראה לי שנשלם, יש לנו עומק משוגע. גאצ'וט. נראה לי שמשלמים פעם אחת. אני לא כזה מבסוט על הספוט, אבל נראה לי שחייבים לשלם פעם אחת לפחות. נגיד מלקות, ג'קים. נרגעים בטרן, אנחנו יכולים לממש מקסימום אקוויטי נגדם, ועכשיו אפשר לקפל. לא היינו פוגעים, הכל בסדר. לפעמים הארנב עוזר. רייז, פרי בט. הפעם נעשה לו פור בט. לא נשלם פור בט שלו, אלא נעשה פור בט. יכול להיות שזה יהיה טורניר קצר עבורנו, אבל לא נראה לי. זה אותו בחור, נכון? עם האסמלקה. רק מוודא שזה אותו בחור. כן. נראה לי שנגד אחרים אולי הייתי רק משלם פה. נגדו אני מנסה להכניס מקסימום צ'יפים עכשיו. יש תשלום, האם זה אסים? מלקות. הולד? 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 קדימה! קינגים נגד מלקות. Let's go. פוי. פוי. הלב דפק שם. יש שם קצת יותר פעמים. אס קינג, דמות וג'קים, אבל עדיין. ספוט מוזר בשלב הראשון של הטורניר. טוב, פה אסמלקה והוא דוחף 15. קצת מבאס, שחקן מספיק טוב כדי שאני אשלם עם אסמלקה נראה לי. שבע עשו טייס. נגיד, זה לא דחיפה שכולם יעשו, אז אני מרוצה מאוד. בלי לב. עכשיו בטוח בלי לב. שחור, כחול זה טוב, בלי שש. פאקינג הל. הוקיי, הוקיי! That's how it starts. אנחנו בחיים אבל. GG Masters, קינג שש מגן מהביג, פוגע בטריפס. זה ידיים שאני מפסיד להם, זה זוג שלוש, זוג ג'ק, זוג מלכה עכשיו, אס שש, ידיים שאני מנצח, זה שבע שש, קינגים, אס ג'ק, אסים, מתלבט אם לעשות שתי קופות עולין פה, ולגרום לו להצליח לקפל אסים וקינגים. די חצי חצי בידיים שאני מנצח ובידיים שלו.
נראה לי שנלך על 70 ביג ונקפל לעולין. אוקיי, יופי של יד. 7-8 אוף, האם הוא עושה איתו את הלימפ המוזר הזה? יש מצב שכן, יש לו קצת נאט אדוונטג'. הלימפ, אני עשיתי רייז ל-4 ביג, הוא שילם. אני שעדיין מספתי. עדיין מספיק ואליו. זה ספוט מעצבן. לא יודע, לא נראה לי זה יכול להיות מספיק בלופים, לא נראה לי שזה... איי, איזה ספוט. בחור חדש בשולחן, ננסה להראות לו מי הבוס. משלם. פלופ מאוד טוב לסיבט, שימו לב שלא אמור להיות לו 2 בטווח חוץ מזוג 2. אז יש לו נגיד קומבינציה אחת של רביעה. 10x, יש לו אולי סוטד ברודווייז, אבל פשוט לנו יש את כל האוברפרים ולא אין. אז מה יש לסמוקר? אסקינג. הולדג'. בלי יהלום או אסו קינג. ריבר טוב. או! ג'י ג'י. וכאן לא כל כך בטוח לגבי הדחיפה של השביעיות. אבל אנחנו צריכים 7 או יהל או טילטן בריבר. זה לא קורה. ג'י ג'י בשני הטורנירים. לפעמים כואב, לפעמים זה כואב. יו! זה הפלופ הכי טוב שיכול להיות. כאילו פרט ל-8 או קינג. אבל כן. יו, והוא פשוט יצא מיד בדונק. טוב, לא נראה לי שיש פה איזשהו אקשן שבו אני לא אהיה בעולין. מעניין, מה היד הכי גרועה שאני רוצה לראות נגדי פה? מה היד שנגדה יש לי הכי פחות אקוויטי? פלאש דרוי מס נגיד? מה אתם אומרים? חידה מעניינת. בכל מקרה בהצלחה זאת תהיה קופה חביבה, כי יש בה כבר 43 בליינדים. זה יהיה 60 בערך אם טריפל קראון רק יקפל. יו, הוא משלם. קווין ג'ק וקווין ג'ק וסט 9. אוקיי, אני עם פרי רול כזה אם נפגע בטילטן, וקינג 8 או טילטן נעשה צ'ופ על טריפל קראון. זה 8 אולי? לא, זה 7, אני לא מאמין. טריפל קראון לוקח לנו הכל. ג'י ג'י. שלם פעם אחת. פול האוס.
וואו, איזה קלף טוב. אל תגזים. פול על פול. פול על פול. זוג ארבע? מה, זה שולחן חדש? נראה לי לא שולחן טוב יחסית לשולחן הקודם בהרבה. פרש, בפרש גדול. אבל זה עדיין לא רע. אולי זה כן שולחן טוב? תחזיר אותנו out of nowhere. Do it. Do it. לא יש קצת זוג 10 בטווח ולא יש 0, כי הוא היה פשוט מתרבד אותם באחוז ממש גבוה של הזמן, בייחוד ששחקן עם 700 קי זכיות. אז אם הוא יחליט להחזיר פה, אנחנו הנאץ. ובואו נריץ את זה, סט נגד פלאשטור כמעט תמיד פה. אוקיי, סטריטרו. בלי... אס או שש. חמש עוד פעם, נכון? זה חמש. זה חמש. Let's go. זה נקרא פול האוס. פול האוס. יופי של קופה. תקפל ביביזי ברזיל. תקפל ביביזי ברזיל. Let's go! האם יש value פה? נראה לי שכן, כי אסקינג, יש לו אסקינג בטווח, ולכן יש value לדעתי. אז we will just go all in. אם יש סנאפ קול, זה קינג עם אסים. היה סנאפ קול. מלכה. זה לא מלכה? אס. קראפ. קראפדי קראפ. בסדר. לא כל הבלופים בחולם יכולים לעבוד. אני חושב שזה range check. אני חושב שזה range check. עכשיו, מה אני מצליח לקפל? בטרן פה. באימור. פלאשטרים לא כל כך מקפלים לדעתי בלי עמדה. עצמה אני מקפל, ידיים שאני מנצח. זוג 2, זוג 3. Not worth it, לא מספיק. השאלה היחידה שנותרה, האם אנחנו יכולים לשלם פה פעם אחת? מה זה בעצם אומר שהוא בחר להמר? יש לנו בעצם 5 אוטים נקיים. פחות, סליחה. נראה לי שיש לו יותר פעמים פלאשטו לב מאשר פלאשטו ספייד, כי הוא בחר לצ'ק אותו ולא היה מתחיל לבלף אותו עכשיו. נראה לי שאפשר לשלם פעם אחת, ואז גרם לי לחשוב שקינג ספייד יותר פעמים חי מאשר מת. בוא נראה האם צדקתי. קווין ג'ק. 5-2 סוט, what the fuck. מלכה 3, לב נגד קינג ג'ק, אני לא במצב טוב. אני במצב ממש טוב. אוקיי. בלי יעלום. ספייד. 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 Let's go, הכפלה. לא יודע אם זה היה דחיפה, דחפתי 4 ביג.
האם זה תמיד סקוויז? האם זה המצב? פשוט הוא כל כך קרזי שלא לא בא לי להתעמר איתו. והנה חטפנו סקוויז. ממר ננדו. אם יש זמן שבו כדאי לפגוע ב-10-10 אס פלופ, זה הזמן עכשיו. 10 לב, 10 טילטן. היה לב וטילטן. היה פה איזשהו דיוק. נראה לי, אני באופן מאוד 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 משמעתי מקפל ופרויה 10 בזה. בסדר, לא הייתי מגיע לזה. לא הייתי יכול להמשיך גם בטר. וופס. עשר, עשר. כן, לזה קוראים... אאוץ'. פול אלף פול. שתי ידיים גדולות הפסדתי לשחקן הזה. בהצלחה לדני איי. תקפל, תקפל, תקפל. הרגע, זה היה אוברבט בלוף שלי. דני איי. אוי ובוי. שמונה או ספייד. נייס הנד, דני איי, נייס הנד. קינג בוב. אנחנו בהנד פור הנד במיני קרייזי איטס. מה עם המיסטרי באונטי הזה? האם גם היום הוא יצליח לא להיות באוברלי שבועיים ברצף? מרגיש לי שהיום לא, מרגיש שהפעם לא. מרגיש ששבוע שעבר אנשים העדיפו אותו לג'י-ג'י מאסטרס, השבוע לא. כלומר, אני מתכוון ל... ג'קי אומר, תראה לנו את ה-150. טריבט קטן מדי, אין לי איפה ללכת. התחלה בצ'ק, מה זה מחשידה? קינג ג'ק חזק מדי כדי לקפל בטרן לשליש קופה. האם יש לי וליו? לא נראה לי, מה? לא כל כך מדמיין 10 משלם פה.
ואני מדמיין אותו עם צבע באחוז גבוה מדי מהזמן. תמר דודו 1209. אם יהיה בית קול אני אקפל. אם יהיה בית פולד אני אחשוב. דוחף. נראה לי שאני מקפל, לא נראה לי שאני יכול לשלם פה. אם יראו מה היה, אני אראה לכם. אבל אסקינג בג'י ג'י מאסטרס. סקוויז חביב. הוא צריך להפליט פה. לא ראו את השואודאון שם אגב. טוב, אז. הוא צריך להפליט פה ממש טוב כדי ש... פשוט לדחוף פה לא יהיה משהו מהלך רווחי, אז זה פשוט מה שאני אעשה. אל תשלם. יופי. אתה יכול לשלם אם אתה רוצה, אבל אני אשמח גם אם לא תשלם. אסקינג נגד אסקינג? סיריות נגד אסקינג! פליפ גדול! היט! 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 לא! היט! אס, קדימה אס, קדימה אס. איי! שריפות. עולה, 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 8-9 טילטנים. אול אין של 50 ביג, וואו, עוד אול אין. אול אין משולש במיסטרי באונטי. זוג 2, אס 9, אנחנו מובילים. הולד, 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 הולד. בלי ג'ק בלי 2, בלי ג'ק בלי 2, בלי ג'ק בלי 2, בלי קינג בלי 2. לא, אני לא מאמין. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. אנצ'מן. אין מנוס מלעשות למישהו רייז אחרי שהוא מפרגן לך, נכון? ונמשיך לאולין נגד ספרון, אחד. נקווה שיש לו פלאשדרו גרוע משלי. סנאפ שולם, יש לו מלכה פלוס. אז מלכה, אכן. קינג, 5 או יהלום? סורי, נוט סורי. סורי, נוט סורי, ספרון, מקווה שתמשיך לצפות. בהצלחה, all in, ב-GG Masters. ננדו בלי שטויות. אוקיי, פישז בלי שטויות. אוי ובואי, הוא שילם. שמיניות. פליפ. ילום. I just one time בכדור אחד לטורניר גדול להצליח. Fucking hell.
אני מאוד מאוד שרוף, חברים. השריפה מאוד מאוד אבידנט כרגע. אולי עם האסים האלה? מה, קינגסטאר 1885 רוצה לומר? שולם. רוצה לומר שולם. מלכה גם טוב. נמשיך עם הימורי השליש. דוחף עלינו, יש לו מלכה. Let's go, let's go, let's go, let's go. הכפלה, הכפלה. אוקיי, גם ג'ק בפלופ. יכול מאוד להיות שזה יהיה a very short second bullet במיסטרי, אבל גם יכולה להיות הכפלה. אין קלף מעל ג'ק, אנחנו מרוצים, האולין מגיע, צ'אבי משלם ויש לו פלאשטרו ואנחנו מחזיקים. 95% אפילו אין לו פלאשטרו. הולד. כמון, נכפלה במיסטרי באונטי. קדימה, קדימה, זה הטורניר. קדימה. זה הדי סייבר. אוקיי. פשוט, זה פשוט יד מספיק חזקה פה קינג קווין ללכת על זה. Let's go! זה קלף גרוע, שתיים הזה. בגובובו דוחף, אני משלם. יש לו אסקינג, אני לא מאמין. ג'ק. הולד. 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 כן, זאת השעה שלנו! כן! יד ראשונה בהייפר 20 עולין, האם זאת השעה? עוד פעם מתפקסם? כן, הולד. זאת השעה, חברים. זאת השעה... צ'ופ, אוקיי, זאת לא השעה. או כלומר, זאת לא כל הזמן. עולים אסקינג נגד דמאווס. זאת השעה שלנו, זאת השעה שלנו. יש לו אסמלקה. הולד? בלי 10? קדימה. קדימה. אוי, אדם אומר אני בחוץ ב-150, איי איי איי. איזה שלב זה היה? אז 8, זה השעה שלנו, אז זה שלנו, מצטער אחי. אוי, לא משנה, לא משנה. סנר. קינג. איכשהו, קינג שהוא לא יעלום. זה לא יעלום, האם זה קינג? לא. That's a no. That's a no answer. כבר עשה לנו מספיק פעמים פריבט שאנחנו עושים לעולין עם התשעיות האלה. כמובן שמקבלים סנף ויש לו אסקינג. סמלכה, אוקיי. פליפ גדול. סטרייט. זה סטרייט. כי זה השעה שלנו, אז זה סטרייט.
קדימה. ספוט מאוד מוזר. אני אפשר לשמים בקולס. בהצלחה, האם זה השעה? אנחנו מובילים. אס, הולד. הולד, 8. עוד פעם 8. זה השעה! זה השעה! אוקיי, קיפלו. נעבור לשביעיות. אס, 9, נגד שביעיות. אוף, פליפ גדול. הכי קצת אחוזים שהיה לי כשזה השעה. 72. 86. כן, זאת השעה! קדימה! קדימה, דנה צוחקת עליי. הכסף ממש לא העניין פה במיסטרי באונטי, והוא גם רק $46 פחות מהבין. אז אני הולך על זה עם אס תשע פה. ההסבר העיקרי הוא שיש בעיקרון שלושה שחקנים שצריך לעבור, כי שלושת השחקנים האלה היו מאוד צרים, עכשיו נותר לנו שחקן אחד לעבור, הברזילאי הזה. Let's go! פיו. אוקיי. האם זאת השעה? אס קינג. נגד. קווין 10. בלי יעלום. בלי יעלום. ג'ק או 6. אל תהיה כחול. פאק. אוקיי. בסדר. חיסינו אותו. מותר לנו, מותר לזה לא להיות השעה כשאנחנו מחסים אותו. טוב, ממש בבל פה. 100 וקצת לכסף. כשמודחים 100 שחקנים בערך בכל 2 דקות. אבל, ג'קים, איפה נלך? איפה נלך עם ג'קים? אנחנו רוצים לחסות את כל השחקנים האלה בבאבל. מה מר גרדג' אומר? באבל של המיסטרי באונטי. האם הוא מוצא פולד? האם הוא מוצא שולם? קח את כל הזמן שאתה רוצה, גרדג'. כל הזמן שאתה רוצה תיקח. מבחינתי, תבזבז דקה. שילם. יש לו קינג קווין, לא, איך זה לא, איך זה פליפ? ג'ק! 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 פאקינג, פאק, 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 פאק! איזה לוח אסון לאסים. מה קינג בוב אומר עליו? אומר שולם. הולד? אוקיי, רק 9 יציל את קינג בוב. כמובן. הכפלה מלאה עם מעשים. הסנדי הייפר. 25. שניהם אנחנו בבאבל. ובחיים. איי איי איי, זה ממש לא משהו שרציתי שיקרה עכשיו. צ'ופ, אני אקח צ'ופ. אוקיי, אני לא אקח צ'ופ. הולד. Let's go. איזה קופה חשובה עכשיו לקראת הבאבל. איזה קופה. My goodness. כן, משלמים, מה נעשה? קינג 10 מוביל, קינג 3 מוביל, יופי, הם חוסמים אחד השני. בלי קינג 10, let's go. הוא אתה יכול לקבל את השתיים שלך, לא אכפת לי. איזה אס. איזה אס. נראה לי אנחנו טופ 10 בטורניר הזה אולי. לנו 40 ומשהו ביג. כשהממוצע 16. בוא נבלף את השיפ לידר בבאבל, אלון. בוא נעשה זאת. Let's go. בהצלחה, קינג ג'ק, נגד 2-3 אוף. מה עכשיו, מה לעזאזל? אשכרה.
בחורים, שני זכיות בג'י-ג'י מאסטרס. טוב, הוא יסומן כאגרו. Any two gem. בהצלחה. למסקלוני, מס 6. הולד. ספייד. קדימה. קדימה, קופה חשובה. טוב, כאן פשוט אין סיבה לחזור, לא? פשוט אין סיבה להחזיר. קלף גרוע בריבר, אבל אנחנו עדיין שלם עם הפלאש נאץ. פלאש על פלאש, let's go. אנחנו עם 50 ביג וגם בלאקי 7. טוב, די סטנדרטי פה. לשלם את העולין? קינג 9? מה יש לו? קינג 3 אוף. הולד? 99.39. כמון. רק רנר רנר קוואד זה היה מציל אותו? יש לנו גם טופר, גם פלאש. יופי של קופה. בכסף, אז החבר'ה פה לא ישלמו רחב, זה לא טוב. אבל בדיוק הייתה את הקפיצה, אז אולי הוא שילם יחסית רחב. אז 7, זה לא פליפ. הכרזתי שזה לא פליפ. אוח, יש לו עשו 4. עשו 7 עכשיו. זה לא 7. כמון, יופי של החזקה! תקפל, אוסטריה. תקפל. תקפל, אוסטריה. תקפל. Let's go! Second barrel חשוב. אס מלכה. האם עדיף אולין או עדיף ג'יים? אוקיי, עכשיו פשוט עדיף ג'יים. אבל מה אם היו עושים אולין לפניי? לא היו עושים אולין לפניי? לא יודע מה הייתי עושה. טוב, בהצלחה, קופה חשובה עם אס מלכה. נגד. עשר באוף הולדג'. וואה, הרבה אאוטים לבחור. לא שתיים, לא ארבע, לא שתיים, לא ארבע. צ'ופ, we'll take it, we'll take it, we'll take it. We'll take it. הרבה פולדים זה טוב. יופי. תעשה אולין גם מונקו. תעשה אולין טרס קומאס. Oh my god, איזה קופה ענקית. Oh my god, איזה קופה ענקית. קופה לצ'יפליד. קופה לצ'יפליד, חברים. קדימה, קדימה. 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 שמיניות, תשיעיות. עשיריות. אסקינג. הולד. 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 Let's go! טוב שזה לא היה שמיניות ותשיעיות. Let's go! איזה קופה. קדימה. לא יודע אם אנחנו צ'יפליד, אבל טופ 2. זה בטוח. היי, איזה קופה זאת הייתה. ממש אשמח שהביג עכשיו לא יתעורר מיד. מסות כן מתעורר מיד עם אס מלכה, אוקיי, אנחנו מעיפים את זה בקלות. הקינג מגיע בריבר. תקפל.
9? לא, זה עוד מלכה. לא נורא, לא נורא, you can't win them all. אני אשמח אם הוא ידחוף, כי הטווח שלו יהיה די רחב. נראה לי שאני דוחף פה. אל תשלם, אוסטריה. אל תשלם. Let's go. אוי ובוי. אוי ובוי. יאללה, זה הזמן להתפקסן. קדימה. קדימה. כל ריצה עמוקה מתחילה בהתפקסנות עם 4 בריבר. 7 או 9 לצ'ופ, גם טוב. 4. פאק. שריפה. אבל מישהו אף בשולחן השני, אז אנחנו 12, את הקפיצה ל-260 עשינו. חצי גמר באופן רשמי. נריץ אותה. מהצלחה, 8-6, נגד 7-3. My God. לא, איך זה קורה? למה לך 7-3 זה קורה? בן ספורטוטוטוטו. איזה שריפה, הובלתי. למה להגיד לי שאני מוביל? טוב, ג'י ג'י. $220, יפה, יפה. חיסה חלק מההפסדים של היום. ובמקביל כבר הגענו עד לבאבל ב... זה? זה ההפסד כואב, ריצה ממש ממש טובה, ממש כמעה. יכול להיות שהסרבה זה טעות, אבל who knows. בסופו של דבר, suited ace ו-12 big blind effective מהקאטו. זה לא יכול להיות that bad. ושב. אל תהיה עם overpair. הוא עם אסים. 2. ספייד. 2 בלבד יציל אותי. כן, כן, staying alive, staying alive, staying alive. עולה. אוי לא. אוי לא. אותו בחור, פעמיים לשבור לו אסים? אס ג'ק. תפקסנות. האם זה קורה פעמיים? היי. ג'י ג'י. הגיע לו. טוב חברים, יום עם ריצה אחת עמוקה, אבל שנגמרה בכמעט. תודה לכל מי שנשאר עד הסוף, ולילה טוב. יאללה ביי, נתראה בהמשך.